לעשות חמות מהורים על מחנכי ילדיהם, ממורים על חבריהם לעבודה, ממפקחים על מורים שבפיקוחם, ממנהלי מחלקות חינוך בכל הארץ ומכל שלבי החינוך. כל אלה היו המומלצים. הבחירה נבעה מהייחודיות של כל אחת ואחד מכם, מי בשל פיתוחו של רעיון חינוכי מסוים, מי בגין חינוכם של ילדי מצוקה, מי בשל קליטתם בחינוכם של ילדי העולים לאהבת התורה וליראת שמיים, ומי בזכות פיתוחו וטיפוחו של מוסד חינוכי ייחודי. אנו נצפה בלקט מתחנות שונות בחיי היקירים. כל אחד מהיקירים ייגש בתום ההקרנה אודותיו לקדמת הבמה לקבלת התעודה. בבקשה. מר מאיר בן ישר. מר מאיר בן ישר. מר מאיר בן ישר נולד בברסלאו, גרמניה, בשנת תרצ"א, 1931. יחד עם משפחתו נמלט מציפורני הנאצים ערב פרוץ מלחמת העולם השנייה והגיע ארצה. מר בן ישר למד בבית הספר חורב בירושלים, בישיבת היישוב החדש בתל אביב ובישיבת הדרום ברחובות. אחר כך המשיך לסמינר למורים לבית וגן בירושלים. מאיר סייע בקליטת ילדים עולי תימן לכפר אליהו, ומשם עבר לכפר בתיה. במשך 7 שנים עסק בהדרכה ובהוראה. בין היתר הכשיר קבוצת נערים מאתיופיה המיועדים לחזור לאתיופיה כמורים. בשנת הלימודים תש"כ 1960 נקרא לנהל את בית הספר האזורי